רציתי להראות לכם מה זה גדולי עולם. איך ההבדל בין אנשים נאורים אמיתיים למן אנשים חשוכים שרוצים לדרוס אחד את השני. בעקיבא איגר עליו שלנו היה גאון עצום. הוא הגיע לאיזה עיירה, וסיפרו להם שם על גדולתו של עקיבא איגר. סיפרו להם עליו. בעקיבא איגר הגיע לשם, והיה שם בדיוק שבת חתן של איזה חתן, והחתן הזה אמרו שהוא תלמיד חכם גדול. ועקיבא איגר שמע אותו מדבר בליל שבת, ראה שהוא לא תלמיד חכם כזה גדול. תלמיד חכם גדול יחסית אליהם. אבל הוא ראה שהוא סתם, ככה, אתם יודעים, רדוד כזה. איפה הוא ואיפה הוא? אמרו רבי עקיבא איגר, חבוד הרב יגיד דברי תורה. אדם, אני לא יודע כלום. מה אתה לא יודע כלום? אמרו אותו רבי עקיבא איגר, לא יודע. ביום השני, שבע ברכות. לא יודע, לא יודע, לא יודע. אמרו, תגיד לי, מה זה, הרי שהבאתם נעשה שוען? הוא לא יודע כלום מהחיים שלו. נגמרו השבע ברכות, החתן הלך לעיר שלו, עם המשפחה, עם כל הכבודה שהם הגיעו לאותה עיר, אמרו, רבי עקיבא איגר, נו, אולי בכל זאת, עלה דרש, כולם התעלפו. אמרו לו, הרב, תגיד לי, מה נהיה פה? איפה היית כל הימים האלה? אני אגיד לכם את האמת, היה פה חתן, אמרו שהוא תלמיד חכם. אם אני הייתי מדבר, היו רואים שהוא לא שווה כלום. מה, אני אשבור לך לחביב שלקח אותו בתור חתן את ההתלהבות שלו מהחתן שלו? אני אוריד לחתן את האוויר שלו? בשביל מה? אני בא לפה זמן קצר ואני הולך. למה שאני אעשה את זה? לכן שתקתי. עכשיו שהוא כבר לא פה ומזבו את האזור, אני יכול לדבר. עקיבא איגר הגיע פעם לאיזה עיר, הוא נתן דרשה. עלה רבי עקיבא איגר לתת דרשה בעיר, הרב העיר נותן לו לדבר. בעקיבא איגר יושב, והרב, סליחה, רבי עקיבא איגר דיבר, והרב של הבית כנסת, הרב של העיר, הקשה קושיה רבי עקיבא איגר. בעקיבא איגר עצר, וואו, קושיה חזקה מאוד. חילה. אני לא יודע, אין לי תשובה. ירד. הוא אמרו, פש, בוא נה, הרב שלנו, אללה, עקיבא איגר, עקיבא איגר, הרב שלנו עשה ממנו, תראה את הרב שלנו. הגיע הביתה, הרב התארח אצל רב העיר. שואל אותו, רב העיר, תגיד לי, רבי עקיבא איגר, חילה מכבודו, נשאלתי שאלה, מה, אין לך כבודו תשובה? אומר לו, בטח שיש לי תשובה. שמע, תה, זה כמעט התעלף. אז למה? למה לא ענית לי? אמר לו, תראה, אני בא לפה ליומיים. אני הוריד את הערך של רב העיר בעיני התלמידים שלו. אני עושה שאני לא יודע, ואז הם אומרים שהרב שלהם גדול. אמר לו, ככה עשית? רבותיי, תקשיבו טוב, למחרת. זה היה ליל שבת. שבת בבוקר, תפילה, הרב דופק. אמר להם, חבר'ה, אתם זוכרים שאתמול בלילה בעקיבא איגר אמר לכם שהוא יודע את התשובה? הוא יודע את התשובה, רק הוא לא רצה להגיד בגלל כבודי. אז אני אגיד לכם מה התשובה שהוא ענה לי. אמר להם את התשובה וכולה. תסתכלו מה זה גדולי עולם. איזה... איפה המוח שלהם בנוי? זה לא יאומן כי יסופר.